Looking out for the rollers, sipping whiskey from the solo, me sober. Always had a chick, guess it's more so. מה קורה חבר'ה? כאן מתן וברוכים הבאים לעוד סרטון של רולבוי, והיום אני הולך לפתוח לג'נדרי צ'סט. כן, לג'נדרי צ'סט, התיבה שיוצא בלג'נדרי 1, אז בינתיים בואו נפעיל אותה. ובינתיים עד שהיא תהיה מוכנה, אני מאוד רציתי להראות לכם את הריפלי שבו ניצחתי וקיבלתי אותה, אבל אני פשוט עשיתי יותר מדי משחקים ושכחתי שאני רוצה להראות לכם את הריפלי, והריפלי הזה נמחק, אז לא נורא, בינתיים אני אתן לה להיות מוכנה ואני אחזור לכם שהיא תהיה מוכנה. אוקיי חבר'ה, אז עכשיו התיבה עולה רק 27 ג'מס, אז אני הולך לבזבז את ה-27 ג'מס האלה עליה, אבל בינתיים בואו נפתח כאן פרי צ'סט, 3 קלפים, 23 גולד, טומסטון 1, 8 אירו, זה יכול לצאת כאן אפיק, ואומייגאד, קיבלתי למברג'ק. וואו, מפרי צ'סט, אומייגאד, אני לא מאמין, צילום מסך. וואו, אני לא מאמין שקיבלתי עכשיו למברג'ק. בואו נעבור לעוד פרי צ'סט. וואו, אני עדיין לא מעכל את זה, זאת אומרת שאני הולך לקבל עכשיו 2 לג'נדרים. אומייגאד, וואו, אני לא מאמין. וואו, זה באמת היה ממש טוב. ובואו נעבור ללג'נדרי צ'סט, מעניין מה נקבל שם. אוקיי, אז לפני שאני הולך לפתוח את הלג'נדרי צ'סט, אני רוצה להגיד לכם מה אני מעדיף לזכות כאן. אז אם אני אקבל מיינר יהיה ממש נחמד, ספארק יהיה ממש טוב, דלוג יהיה מאפן לגמרי, ואם אני אקבל פרינסס יהיה מאוד נחמד, וכמובן שאני לא רוצה אייס ויזרד ולא שום לבה. אז בואו נראה מה יקרה כאן. אומייגאד, קיבלתי ספארקי. קיבלתי את הספארקי, מקודם קיבלתי למברג'ק, עכשיו קיבלתי ספארקי. אני עדיין לא מאמין שקיבלתי ספארקי, כאילו, אני תמיד ידעתי איך לעצור ספארקי וכל זה, אבל אף פעם לא השתמשתי בו. אני חושב עכשיו שאני מסתכל עליו, אני חושב שהוא באמת ממש טוב, ואני עדיין לא מאמין שקיבלתי למברג'ק מפרי צ'סט, זה פשוט הזוי לגמרי, זה היה ממש טוב, אני עדיין לא מאמין לזה. וחבר'ה, אתם לא מבינים איזה דבר מטורף קרה לי אתמול. אני קמתי בבוקר, כמו כל בוקר, נכנסתי לקלאש רויאל ובדקתי מה יש לי בקנייה. ראיתי שיש לי לג'נדרי צ'סט וקניתי אותה ב-500 ג'מס בלי להסס אפילו, כי ממש רציתי את המיינר לדק שלי. אז כן, קניתי אותה, ומי שלא מאמין, אז שיסתכל כרגע על כמות הג'מס שלי, שיש לי רק 410 ג'מס, ובכל הסרטונים הקודמים שלי היה לי 920 ג'מס אפילו. אז כן, הנה הוכחה למי שלא מאמין. אז פתחתי את הלג'נדרי צ'סט ויצא לי את המיינר. כן חבר'ה, המיינר זה הלג'נדרי שהכי הייתי רוצה שיהיה בדק שלי, וכן חבר'ה, קיבלתי אותו. אז כרגע אני הולך לעשות מתקפה עם הדק המטורף הזה, שיש בו 4 לג'נדרים ממש טובים, וכרגע יכול להיות גם לוואונד, שזה בעצם יהיה 5 לג'נדרים בדק, אבל אני לא חושב, ואני גם לא ממש רוצה שהלוואונד תהיה עכשיו בדק שלי. אז כן חבר'ה, אני הולך לעשות מתקפה עם הדק הזה, שיש בו בעצם את המיינר, את הספארקי, את הלמברג'ק, את האייס ויזרד רמה 2, את האירוז, את הגובלינים, בומבר ורויאל ג'יינט. אוקיי חבר'ה, אז עכשיו אנחנו במתקפה, בארנה 8 כמובן, אז נאחל לו כאן גודלק, לא משנה מי ינצח ומי יפסיד, שיהיה משחק טוב. אז יש לי כרגע את השחקנים שאני צריך לפוש הראשוני שלי. אני בעצם שם את הלמברג'ק כרגע כאן, שבעצם הלמברג'ק יהיה ראשון, ואז אני אשים את הספארקי, ואז הלמברג'ק ימות, והוא אחרי זה יוציא את הרייג', ואז הספארקי יקבל את הרייג' וייתן לפחות מכה אחת, אני מקווה שזה יקרה. אז שם כאן את הוויץ', אנחנו נשים את הגובלינים, ובינתיים הספארקי שלנו ייתן מכה. אוקיי, כן, הספארקי נתן מכה, זה היה באמת די נחמד. אוקיי, יש לי כאן התראה לסוללה החלשה, לא משנה. אז בואו נראה מה יהיה כאן, וכרגע אנחנו מובילים עליו די הרבה בדמג'. אז אוקיי, הוא משתמש בגולם, אני שם את האייס ויזרד ואת הבומבר, ואני שים גם את הלמברג'ק שיזרז את התהליך, והוא שם כרגע את המיינר על הבומבר שלי. אז אני חושב שאני אצטער על זה, אבל אני כרגע אתן לו להוריד הרבה מאוד דמג', כי אני רוצה לצאת למתקפה אחרי זה. אז כן, רשמתי לו כאן וואו מקודם, כי זה באמת היה ממש טוב מה שהוא עשה. אז שמתי את הספארקי והלמברג'ק מקדימה, ועכשיו אני חושב שהספארקי גם ייתן מכה, אני מקווה מאוד שהוא ייתן מכה. אוקיי, הוא שם כאן את הזאפ ואת הסקלטונס, זה לא ממש עזר לו, אני מקווה שהספארקי ייתן מכה. כן, קדימה ספארקי, יש, ספארקי נתן מכה. וכרגע אנחנו כמעט ומורידים לו את הבניין עם האייס ויזרד רמה 2 הזה, אז נרשום לו כאן טנקס. זה באמת היה ממש טוב מה שעשינו כרגע, ואני חושב שאני אשים את הרויאל ג'יינט בצד השני, כי את הבניין הראשון הזה כבר כמעט והורדתי. אוקיי, הוא שם את הוויזרד, אני אשים את האייס ויזרד ואת הגובלינים, כי הוא שם את המיינר, אבל לא שמתי אותם במקום הנכון.
אבל לא נורא, וויזרד ייתן מכה אחת, זה לא כזה משנה, ובינתיים הרואל ג'יינט שלנו הולך להוריד את הבניין. נרשום לו כאן גם טנקס. אני לא כל כך מבין את הקטע של הבחור הזה, אני לא מבין איזה פוש הוא מנסה לעשות. אז אני אצא כאן לפוש כמו שעשיתי בהתחלה, למברג'ק מקדימה וספארקי מאחורה. אני מאוד מקווה עכשיו להוריד לו את הבניין הזה, ואז אולי אני גם אצא למסע השילוש ובעצם אני אשלש אותו. אני לא בטוח שזה יעבוד, אני שם כאן גם את המיינר שילך על הוויץ'. אז ספארקי נתן מכה והוריד את הבניין, אז נרשום לו כאן טנקס, ואני די בטוח שאנחנו הולכים לנצח כאן. נשים בומבר ואייס וויזארד, והוא שם גם את המיינר. אולי יוריד לנו בניין אחד, אבל כבר הורדנו לו כבר שתי בניינים, אז אני לא חושב שיש לו כל כך סיכוי ב-20 שניות להוריד עכשיו שתי בניינים. אז הוא שם כאן את הגולם, ותראו את הלמברג'ק, איזה דבר מטורף הוא, פשוט תראו איזה עבודה הוא עושה. וואו, זה פשוט מטורף. כן, שמתי את האירוס ואת הספארקי. כן, אני די ניצחתי כאן. הוא שם כאן את הפרינס, אבל זה לא ממש יעזור לו, ובינתיים הבחור כאן אפילו לא הוריד בניין אחד, כנראה שהוא שכח ממנו ורק רצה להגן. אז כן חבר'ה, ניצחנו כאן, קיבלנו 22 גביעים, 2-0 קל מאוד, וכן חבר'ה, זאת הייתה המתקפה. וכן חבר'ה, זה הסרטון שלנו, מקווה שנהניתם, וכמובן שאני מאוד מאוד נהניתי מהסרטון הזה, גם ליצור אותו כי אני מאוד אוהב ליצור סרטונים, וגם כי קיבלתי פאקינג 3 לג'נדרים ביומיים. זה היה פשוט דבר מטורף, אני מאוד מאוד שמח שזה קרה לי. כמובן שזה יכול לקרות לכל אחד מכם שמשחק בקלאש רויאל. קלאש רויאל זה פשוט משחק מטורף שיכול לצאת בו כל מיני דברים. אוקיי, אז לא באתי כרגע להסביר על המשחק ולתת לכם מוטיבציה שיהיה לכם לג'נדרים. אז כן חבר'ה, זה הסרטון שלנו, מקווה שנהנתם, ואם אהבתם תנו לייק, אם אתם רוצים לראות עוד תנו סאב, וניפגש בסרטון הבא, אז יאללה ביי.